בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו 7 הנרות. ויעש כן אהרון. אומר רש"י, מלמד שלא שינה. אהרון הכהן לא שינה ממה שהשם ציווה אותו. מה השם ציווה אותו? בעלותך את הנרות. למה ציווה אותו בעלותך את הנרות? ראה הקדוש ברוך הוא שאהרון הכהן חלשה דעתו, שלא הקריב עם הנשיאים. אמר, לא השתתפתי עם קורבנות הנשיאים להקים את המשכן, לעשות נחת רוח לשם. אמר לו, חייך הגדולה שלך גדולה משלהם. שימח אותו הקדוש ברוך הוא במה? בהטבת הנרות. אז ידוע, הרמב"ן כותב בתחילת הפרשה מה גדול בנרות יותר מהקורבנות. אז פירוש פשוט שנרות זה שונה מהם. הם כולם הקריבו אותו קורבן. כן, וזה גם אחד פעמי, אבל נרות זה דבר מיוחד, וזה גם כל הזמן בבית המקדש. 2, יש אומרים שרמז לו, כך אומר הרמב"ן, על נר חנוכה, על הנס של החשמונאים שיעשה בנס. לא שלך גדולה משלהם, כי חנוכה לא יתבטא לעולם. חנוכה פורים, כל המועדים ותנים חוץ חנוכה ופורים. אז אמר לו, שלך גדולה משלהם. כן, מהכהנים, בני חשמונאי, שאתה כהן, יצאו בניך הכהנים, החשמונאים, ויהיה נס גדול שיטיבו את הנרות בבית המקדש, זמן יוון. ויעש כן מלמד שלא שינה. כל המפרשים שואלים, מה סלקה דעתין שאהרון הכהן ישנה? מה זה מלמד שלא שינה? ברור שלא ישנה. יש כמה ביאורים. ביאור ראשון אומר, בן אדם מקיים את המצווה פעם ראשונה, הוא מתלהב. אתה עושה לולב ביום הראשון, אתה אומר את לשם ייחוד הארוך של הבן איש חי בלשון חכמים. אבל ביום השני אתה אומר את לשם ייחוד הקצר. ביום השלישי אתה כבר לא אומר לשם ייחוד. אשר קידשנו על נטילת לולב. סוכה ביום הראשון, אתה אומר לשם ייחוד. אומר אולו שפיזיני לעין, את הפסוקים, הכל. יום, יומיים, 3, יאללה, דחילה כיתה יפתה, אומר הכל רגיל. תפילין. אדם מניח פעם ראשונה תפילין, מתלהב. או קונה תפילין, מקבל תפילין חדשות, מתלהב. פעמיים, שבוע, שבועיים, נרגע. אומר יעקב, אהרון הכהן, ויעש כן מלמד שלא שינה. הפעם 1000, כמו הפעם הראשונה. באותה התלהבות, באותה שמחה, באותו חום. לא נכנס להרגיל. עוד פירוש יפה, הייתי מביאים בספרי חסידות, על פי מעשה שמביא רבנו הראשית חוכמה, בשער ג' משער הקדושה. מעשה היה בשמש בית הכנסת. שהוא היה מטיב את הנרות, בזמנם לא היה חשמל. הם מדליקים נרות, שיהיה אור למתפללים וללומדים. והשמש הזה היה מצניע את עצמו, היה מקובל גדול. שהיה מדליק את הנרות בבית הכנסת, היה עושה כוונות. ורוב שהוא היה עושה כוונות וייחודים, הוא היה מתרגש, השמן היה נשפך לו. רוב ההתרגשות, השמן היה נשפך לו. הרב של הבית כנסת היה רואה את השמש, מדליק ומטיב את הנרות בכזאת התלהבות, היה מסתכל על הפנים שלו, רואה פנים שלו אדומות, הבין שהוא עושה כוונות, עושה ייחודים, התחיל לדבר איתו. ראה מלא וגדוש. הרב ראה שבחוכמה הוא יותר קטן מהשמש. אמר לו, מהיום אתה תהיה הרב, אני אהיה השמש. החליפו ביניהם. אומר הראשית חוכמה, אבל מה למדנו? שהשמש הזה, מההתלהבות, מהייחודים, מהכוונות, היה מה? נופל לו השמן, נוזל לו השמן. לא היה מצליח להטיב כמו שצריך. אומר, ויעש כן אהרון, ברור שאהרון הכהן מה עושה? איזה ייחודים, איזה כוונות, איזה בונה בשמיים עליותיו. ואף על פי כן, לא נפל לו השמן, לא נזל לו השמן, ויעש כן אהרון באמת שלא שינה. יש עוד ביאור, שמעתי אותו ממרן הגאון חכם מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, שבשבוע הבא, זה הפטירה שלו, שבוע וחצי, אומר בכ"ה בסיוון, אומר חכם מרדכי אליהו, אומר שזה פירוש אקטואלי, הוא אמר את זה עוד בזמנו, כל שכן היום. אומר, יש אנשים לשנות מהתורה שלנו, לעשות זרמים חדשים ביהדות, כל מיני דברים חדשים, רפורמות חדשות ביהדות. אומר, ויעש כן אהרון מלמד שלא שינה. עשה כמו שהשם ציווה אותו, בלי חידושים, בלי הרפתקאות. תעשה כמו שאבותינו עשו, כמו שרבותינו עשו. שולחן ערוך אחד לכולם. לא מזיזים את השולחן ערוך ימינה שמאלה. אפילו רבי נחמן מברסלב, שהוא היה אדמו"ר קדוש, ומלמד את תורת החסידות, והוא לימד אותם תורות עצומות בתורת החסידות. הוא אמר לרבי נתן, ורבי נתן כתב את זה, אמר, אתם יכולים לכמת את כל הספרים שלי? הוא התכוון, תחדשו, תכתבו, תקשו, תתרצו בספרים שלי, אבל סעיף אחד בשולחן ערוך,
אל תפספסו אותו. זאת אומרת, לא שינה. אומר, ויעש כן אהרון מלמד שלא שינה. עוד פירוש. מה זה ויעש כן אהרון מלמד שלא שינה? אומר, שימו לב. אומר, בכל מעשה בראשית, כתוב אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא, כל דבר, וייחן. וייחן. חוץ מהאור. האור בהתחלה שכתוב, שברא אותו השם, את האור לא כתוב וייחן. אז אומר, ויעש כן אהרון. אהרון הכהן שהיה מטיף את הנרות, הוא היה מוריד את האור של ששת ימי בראשית שברא הקדוש ברוך הוא בעולם. אז הוא השלים את הכן של האור בבראשית. אז ויעש כן אהרון מלמד שלא שינה מהכן שכתוב בכל מעשה בראשית. בכל מעשה בראשית כתוב ויעש כן, וייחן. שאהרון הכהן היה מטיף את הנרות, אז הוא הוריד את האור של מעשה בראשית. הוא השלים את הכן, ויעש כן אהרון מלמד שלא שינה. עכשיו האור הוא שווה לכולם, הוא לא שינה אותו, שיהיה שונה מכולם. ויעש כן אהרון. איזה תורה מתוקה ונפלאה יש לנו. איפה יש כזה דבר, תגידו לי. איזה מתיקות יש בתורה. וזה רק על מלמד אהרון שלא שינה. עוד לא התחלנו את פרשת השבוע. כמה נושאים יש לנו בפרשה הזאת. והאספסוף אשר בקרבו התאהבות אהבה גדולה, ויהי ארם כמתאוננים רע באוזני השם, והאיש משה עניו מכל האדם אשר פני, כמה דברים, כמה נושאים יש לנו לדבר על הפרשה שלנו. אז תשמעו משהו יפה. כתוב שמשה רבנו פרש מאשתו. מרים דיברה במשה. היא נענשה. נכון? למה משה פרש מאשתו? הוא עשה קל וחומר. מה קל וחומר? הוא אומר, כשהקדוש ברוך הוא ביקש לתת את התורה, להיגלות לכל עם ישראל, אמר להם 3 ימים. הוא אומר, שאני מדבר עם השכינה, לא קל וחומר שאני צריך לפרוש מהאישה. אל תיגשו לאישה 3 ימים, אז אני צריך לפרוש מאישה. הוא נשא קל וחומר בעצמו. אומר האמרות טהורות, אומר, ידוע שיג מידות שהתורה נדרשת בהם, של רבי ישמעאל, שאנחנו רואים כל בוקר, הן מתחילות בקל וחומר, נכון? 13 מידות שהתורה נדרשת בהן, קל וחומר, גזרה שווה, נכון? אז הראשון זה קל וחומר. כנגד זה, יש לנו את ג' מידות של רחמים. אל רחום וחנון, אין חפיים וחסד באמת. אומר שמרים דיברה על אודות משה רבנו, דיברה עליו שהוא פרש מאשתו, היא פגמה במידה הראשונה של קל וחומר. למה? כי משה רבנו עשה קל וחומר. אם לתת את התורה לדבר עם כולם, צריכים לגש ל3 ימים לפרוש מהאישה, שאני כל זמן עם השכינה, לא כל שכן, לא קל וחומר. אז שמרים דיברה נגדו, היא פגמה באיזה מידה? בקל וחומר. והרי הקל וחומר הוא כנגד יג מידות. מה המידה הראשונה ביג מידות? אל. לכן שהוא התפלל עליה, מה הוא אמר לה? אל נא רפא לה. למה הוא הזכיר אל? כי היא פגמה במידת אל שהיא כנגד הקל וחומר. איזה מתיקות. החידה אומר, בספרו נחל קדומים, עוד פירוש יפה. הוא אומר, מה זה אל נא רפא לה? אומר, למה אמר פעמיים נא? אומר, ידוע, אז פשט, אל נא זה בקשה, ונא השני זה עכשיו, אתה. ככה כמה ראשונים מסבירים. הרשב"ם ועוד. אומר החידה בשם המקובלים, אם מזכירים פעמיים נא, התפילה מקובלת. איפה למדנו? כתוב שמשה רבנו אמר, אברא נא ואראה את הארץ הטובה והלבנון. נכון? הוא אמר אברא נא. הוא אמר פעם ראשונה נא. הוא בא להגיד פעם שנייה נא, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אל תוסף דבר אל העוד בדבר הזה. מה זה בדבר הזה? בנא. אתה רוצה להוסיף עוד פעם נא, אם אתה תגיד פעם שנייה נא, נגמר, אתה תכנס לארץ ישראל. אז אל תוסף דבר אליו בדבר הזה. אומר לכן משה רבנו שהתפלל על מרים, אמר אל נא רפא נא. אמר פעמיים נא וריפא אותה מצרת. אומר שנא, פעמיים נא, כמה זה? 102. 102 זה גימטריה אמונה, גם גימטריה בנים. אומר, תדע, שמרים בפי דרגתה פגמה באמונה. למה? את רואה את אחיך שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. את לא צריכה להתעסק בזה. כמובן שהיא לא התכוונה גם להזיק אותו, היא גם לא התכוונה להגיד גנאי. היא רק סיפרה מה שהיה. אז רמז לה אל נא רפא לה גימטריה אמונה, פעמיים נא, גימטריה אמונה. וזה השם הקדוש שמזכירים פעמיים נא, שכל התפילה מתקבלת. כך אומר רבנו החידה בספרו נחל קדומים.